הוא ילד בן 11, והוא מקסים, והוא נהדר, והוא חכם, והוא חוץ מזה, חוץ מכל שאר הדברים שאמרתי, הוא גם סובל מניוון שרירים, אבל בדרך כלל הוא לא נותן לזה לעצור אותו. שימו לב מה קרה כשהוא התבקש השבוע בשיעור ספורט לקפוץ לגובה, והחברים לכיתה פשוט לא נתנו לו לוותר. זאת הייתה התפרצות ספונטנית של החברים שלך, שלך איכשהו זה נראה כאילו מה הסיפור הגדול פה. את ראית את הסרטון הזה והתמוטטת. מה ראית שם? לגמרי, האמת כבר יומיים אני לא מסוגלת ממש לחזור ל... זה שניות שבעצם אוספות עליהם הרבה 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 שנים של עבודה ושל תהליך. שבאמת רק מי שנמצא במקום הזה, אני חושבת שמבין את זה, שמצד אחד זה חברים מדהימים, זה כיתה שיש לה את היכולת להכיל, כי הוא בעצם עבר תהליך שהוא משתף את מה שיש לו, ולכן בעצם רואים כאן את הערכה שלהם על המאמץ הגדול הזה שלו. זה להיות במקום שאתה יכול לעמוד מול בית הספר, זה בית הספר הירוק בכפר סבא, שאתה מספר על הקשיים שלך, על הדברים שהם לגמרי לא טריוויאליים. ילדים בני 11 מבינים מה זה ניוון שרירים? מה אתה מסביר להם על המצב שלך? יש כאלה שיותר קשה להם להבין, ויש כאלה שיש פעמים שהם מרגישים שהם מזדהים ושהם יכולים להבין, והם יכולים, יש פעמים להבין אפילו לשים את עצמם איך שאני מרגיש. תגיד עידו, מה אתה לא יכול, מה המחלה מונעת ומגבילה אותך לעשות? אני פחות יכול לרוץ הרבה ורגליים שלי מתעייפות מהר. כי בקטע הזה שאנחנו ראינו עכשיו, אתה ניסית לקפוץ קודם כמה פעמים ולא הצלחת, נכון? זה היה איזה ניסיון? שלישי מתוך שלושה. ולמה החלטת שאתה ממשיך ולא מוותר? כי... אם אני אוותר, מה בעצם יצא לי מזה? אם אני לא אוותר, מה יש לי להפסיד? באיזה גיל גיליתם שעידו חולה? הוא אובחן במקרה סביב גיל שנה. זה התחיל בכלל מבדיקות אחרות שבמקרה הלכנו, ואז התפקודי כבד שלו יצאו גבוהים, ואז הרופא שלנו אמר לנו לבוא להמשיך לבדוק את זה, ואז התגלה מדד שנקרא CPK, שהוא היה מאוד גבוה, שהוא מעיד על פירוק שריר. משם זה התגלגל לבדיקה הגנטית, וכשעידו הובחן בעצם לא היה שום דבר, זאת אומרת, בקושי היה מידע בעברית, לא היה לנו מה לעשות עם זה, לאן ללכת. ואז יחד... ואומרים לכם זוג צעיר, באים ואומרים לכם, לילד שלכם יש דשא? יש לכם ילד שחולה בניוון שרירים, השעון זמן מתחיל לתקתק, וזהו, אין מה לעשות. שמה האבולוציה של המחלה הזאת? דושן ובקר זה סוג של ספקטרום. עדי ישב כאן כמה פעמים, אז עדי הוא עם דושן. יחד עם זיווה באמת הקמנו את עמותת צעדים קטנים שעוזרת למשפחות האלה. לדושן יש בעצם כרונולוגיה של סביב גיל 12, באמת זה כיסא גלגלים, בדרך כלל מגלים אותה סביב גיל 3-4, כשרואים שהילדים לא יכולים לרוץ, לא יכולים לקפוץ, זה בדרך כלל, זה מחלה של בנים. יש תרופה? יש שתי תרופות שמתאימות גנטית לקבוצות מאוד קטנות של ילדים. אנחנו לצערנו כבר 4 שנים נלחמים על אחת ושנתיים על שנייה, ביניהם זאת שאושרה לידי. שזה כל סיפור סל התרופות וכולי? זה כל סיפור הסל, יחד עם עוד שתי בקשות שעמותת צעדים קטנים הגישה, והתחושה היא שלא מבינים מה זה המחלה הזאת, שלא מבינים את השעון. אם הוא לא יטופל, אם הוא לא יקבל את התרופות, מה זה אומר בעצם? מה זה אומר? שהמחלה ממשיכה ושאתה... היכולות שלך הולכות ומדרדרות והן כבר לא יחזרו, כי התרופות של היום זה מחלה מסכנת חיים, תוחלת חיים קצובה לצערנו, והמטרה של התרופות האלה היום היא לעצור את ההידרדרות, זאת אומרת להביא למצב כמו שאצל עידו, שזה הבקר, שבעצם הקצב הידרדרות של המחלה יותר איטי. דברים שהוא עשה שם לצערנו בדרך כלל ילדים דושן בגיל הזה לא יכולים, וזאת השאיפה שלנו. כמה ילדים חולים בארץ יש? בארץ יש בערך 300 חולים, ל-15% מהמשפחות בערך יש גם יותר מילד אחד שחולה במחלה. ומה עלות הטיפול הזה שאנחנו מדברים עליו? התרופה כמו שהתאימה לידי היא בין 2 ל-4 מיליון שקלים. לשנה? לשנה, זה תלוי במשקל של הילד.
יש תרופה נוספת שנקראת, אוקיי, תרופה נוספת ש... זאת אומרת, זה תרופות שמתאימות כן. גנטיות, אז הן מתאימות לקבוצות מאוד מאוד קטנות של ילדים. בעמותת צעדים קטנים אנחנו מקדמים גם מחקרים כדי למצוא בין היתר טיפול גם כן. למחלה כמו בקר. עידו, תספר לנו איך אתה מרגיש. אני מרגיש כי בסדר. כי לפעמים יש פער בין, אתה יודע, בין האבחון של המחלה לבין זה שאתה ילד בן 11, ואתה קם בבוקר ואתה רוצה לרוץ ולשחק עם חברים. לשחק פורטנייט בעיקר, אני מניח. אולי קצת כדורגל ולהיות כמו כל אחד אחר. יש פעמים שאני מרגיש שאני לא כמו כל אחד אחר. אחת הסיבות הן שאני פחות בן אדם של כדורגל ופורטנייט. קבלת. אתה מוזמן לבוא אליי. יש חבורה שלמה, תצטרף. גלית, יואב, את יודעת מהר מאוד על מה שראינו פה. מה, עם הילדים, עם החברים? לא, אני לא יכול לעבור על זה. כי אנחנו חיים בעידן שילדים מציקים, דוחים. חושבים על עצמם. לא מקבלים את השונה. ופה אתה רואה שני דברים נפלאים, שקודם כל אתה לא מוותר, שזה אומר המון עלייך וזה אומר המון על החבר'ה, אתה לא מוותר. והדבר השני, שהילדים כל כך שמחים בשמחתו, שזה ההפך ממה שאנחנו כל כך רואים, וזה פשוט נפלא, מרגש. וזה בדיוק המסר, ובבית ספר שעידו לומד, אני מקווה שעוד הרבה בתי ספר, למרות שזה שוב, זה קודם כל צריכה להיות אישיות כמו המנהלת שלו, אבל הבית ספר הזה שבעצם מאפשר את המקום שאתה יכול להרגיש נוח ולדבר על זה, וזה שפה בבית הספר אצל הילדים, זה לא חריג מבחינתם. כן, היה שר חינוך עד לא מזמן שכולם צחקו עליו כשהוא אמר האחר זה אני. אבל זהו, שזה לא צריך להיות פתגם וזה לא צריך להיות תוכנית של שנה. זה צריך להיות שפה. שפה שכולנו מדברים. שפה יומיומית. להיות בן אדם זה לא עולה כסף. יואו, עידו, אתה מקסים, ואל תוותר. ואם אתה רוצה לבוא לשחק כדורגל, אז ראית, יש פה כמה שיכולים לעזור לך בקלות, מאבו זגלוס ואדום יפק, תאמין לי. ברגע אנחנו סוגרים את הפינה. איזה קבוצה אתה אוהד? פחות? יאללה, בסדר. הייתי דואג לך, אני בלוזרים, אבל הייתי דואג לך לכאלה שמנצחים יותר. הוא דווקא בצד של האוכל. יש פה פיצות תכף, אגב. שער? יש פיצות.